מה נשמע חברים? אנחנו הולכים לאשדוד. תגיד שלום. איוש. אנחנו הולכים לאשדוד. אנחנו נוסעים ברכבת. אשקלון. רכבת מסע? רכבת מסע זה 1,000 פעם. לא, 1,000. זה כמה זמן רכבת? אשדוד, רגע. איפה? אשדוד? את הולכת לפה לאוניברסיטה, מחליפה באוניברסיטה. הבנת? אין ישר פה. את הולכת לאוניברסיטה, וככה את מחליפה את הרכבת שם לאשדוד. אז זהו, ביי.